מדינת ישראל, הנופים, הכלכלה, הביטחון, החדשות. ומציאות אחרת של בני נוער בסיכון, של שעות קשות, של ריאליטי מסוג שונה, מצוקה יומיומית ודמעות בלתי נראות שחייבים לקחת אותן אישית. ואז להצטרף לאלם, להיות בין אלה התורמים, לנסות ולהקל, להתנדב ולעזור, לסייע, לטפל. להיות אלם כי אלם היא דוגמה אישית. אלם היא ישראל הכל כך אנושית. אלם היא משפחה גדולה שמעמיקה את השייכות. אלם היא הרצון לסייע למנוע אלימות ושוטטות. אלם היא 15 מרכזים של הפוך על הפוך, מקום לשיחות נפש שלא יניחו להם להגיע כל כך נמוך. אלם היא הקו החם בנושא פגיעות מיניות, ווואי אלם באינטרנט, לגעת ופשוט להיות במקומות של הבדידות, האפלה והסכנה. להיות דרוכים בלילה מול חברה שהיא לעתים שעננה. לחבק, להתבונן ולדבר בגובה העיניים, לנסות לעצור את ההזנחה שזועקת לשמיים. אלם היא מקום להניח את הראש היגע מחוסר שינה. אלם היא הסיוע לעצמנו, למדינה. היא תוכניות כמו מישהו לרוץ איתו וגלגל, לתמוך באלה שהגיעו עד הקצה, שיהיה להם יותר קל, שיוכלו לגור בדירות מעבר ולישון בלילה כמו בני נוער אחרים, שיקשיבו להם, שידברו איתם, שיאזינו למה שהם אומרים. אלם היא האוזן הקשבת והיד המלטפת. אלם היא היציבות מול שערה שתמיד מרחפת. אלם היא נערה שאינה מתקשרת, אינה עונה, שחייבים לדובב אותה ואת חבריה. 20,000 בני נוער בשנה, שהמילה סיכון ממעיטה לתאר את העולם המאיים והריק, בדמות מזרן בקרן רחוב חשוך וחוד מזרק. אלם עם 80 פרויקטים כמו ערים בלילה, מחסות לעצמאות, מגדלור, תוכנית אנג'ל, ליווי אישי, כתובת רחוב וניידות ידידות. אלם של סיוע רב תרבותי ומרכז הוליסטי ודרך המלך. אלם של 1,700 מתנדבים ואנשי מקצוע של בדיוק ולא בערך. אלם של המייסדים, אנשי ציבור ומשפט עם חזון ולב, ותורמים מארצות הברית שיעשו הכל כדי להקל על הכאב. אלם היא פעולה לעומק ב40 יישובים, היא אמת פנימית לעזור, ללא פוליטיקות וחישובים. ידידות אמת, מזור לכאבי ניתוק מהבית ואלכוהול. היא אמירה בגובה העיניים, שאם אתה רוצה, אתה יכול. אלם היא התרומות, הלב הטוב של אזרחי המדינה. היא מטרה שכל כך רבים מוכנים לרוץ למענה. היא מאות אלפים שהשתקמו ויצאו ממצוקתם, וכיום הם אזרחים תורמים, דור שלם שקם, ומעיד על כך שהיה צריך רק חיבוק אוהב והמון רצון טוב כדי לחלץ אותם ולהוציאם ממצוקת הרחוב. אני מברך את הארגון הזה שעלו לו 30 שנה. אין ילדים אבודים. יש אנשים שחושבים שהם אבודים. זה 20,000 בני נוער כאלה ניצולים כל שנה. זה דבר עצום. מדברים על צדק חברתי, זהו הצדק החברתי. אלם, מתנדב ועוד מתנדב ומתנדבת, היד המושטת, הנשמה שאוהבת. האנשים שיודעים שבתוך כל אחד מאיתנו ישנם הכוחות, וביחד נוכל לעשות, נוכל לשנות, כי אלם היא אנשים שלוקחים ללב, לוקחים את המצב אישית. אלם, ישראל הכל כך, כל כך אנושית. יש בי אהבה והיא תנצח.